גיל 17 התחלתי ככה קצת להסתובב בדרכים, צורה לא קונבנציונלית של ריצה. שנים האלו, אני היום בן 48, זה היה די הרפתקני ככה, לא ככה היה מקובל, אירוביקה, ספורט וכן הלאה. המשכתי עם ההתעסקות הזו עד היום, כמעט 30 שנה. הייתי בעשרות, אולי במאות מרוצים, רצתי יותר מ-20 מרתונים, אולטרה מרתון של 60, של 80, של 100 קילומטר. דורקתי המקום השלישי בארץ באולטרה 80, מקום ראשון בארץ באולטרה 100 בזוגות. כמה אנשי ברזל, קצת טריאטלון וכן הלאה. 7 שנים אני מאמן ובעלים של קבוצת יעדים. ביעדים מתאמנים קרוב ל-80 ספורטאים, חלקם רצים למרחקים ארוכים, חלקם טריאטלטים. התחלתי בחטא הזה של לארגן מרוצים לפני 3 שנים. ארגנתי מרתון ירוק ראשון בעמק חפר, היה מאוד נחמד, סולידי. לאחר מכן מרתון ירוק שני בקיבוץ כרמים שבנגב. החלטתי לקחת את הבייבי שלי, הבייבי הזה שנקרא ריצת אולטרה מרתון, ולהפיק איזשהו אירוע במטרה, או שהכוונה היא פשוט לקדם את הענף הזה בארץ, שהוא בהחלט בחיתוליו. לקחתי את הבייבי הזה ופשוט גידלתי אותו במשך 8 חודשים, והנה אנחנו פה. האירוע הזה הוא למעשה מולטי אירוע, הוא למעשה אירוע שמשלב בבסיסו ריצה ל-100 מייל, שמעבר למקצים הבודדים של מתי מעט אמיצים, כ-23 ספורטאים שנרתמו לרעיון, נרשמו ובאו לרוץ, החלטנו לקיים מקצה שליחים. 6, 5, 4, 3, 2, בהצלחה! יאללה, בהצלחה! הרעיון הפעם היה יותר לפנק את הרצים בעניין של לוגיסטיקה ושל תזונה ושתייה תוך כדי, לתת להם איזושהי חוויית ריצה מעניינת ואחרת, שעוד לא נראתה בארץ, עוד לא דבר שמקובל בארץ. ולרוץ אותם 160 מייל במסגרת או של 4 שליחים או של 6 שליחים, היו גם כמה נועזים, 2-3 חבר'ה שעשו את זה בזוגות. זה למעשה הכוונה. כאשר בחרנו בציר יחסית נוח, מרוצי אולטרה, לפחות אלה שהיו בארץ עד היום, נעו בצירים לא כל כך נוחים, טיפוסי גבעים, ירידות תלולות, הרבה קטעי הליכה, יערות וכן הלאה. החלטתי לבחור איזשהו ציר יחסית נוח, שאיכשהו גם ינים את חוויית הריצה על החבר'ה. האירוע הזה הוא אירוע לוגיסטי ברמה מורכבת מאוד. יש מורכבות א' של בניית ציר. לבנות את הציר הזה עבד צוות של 6 חבר'ה במשך 30 שנה, רק לייצר את הציר בתפיסה, לאן וכן הלאה. לאחר מכן כתיבת ספר האירוע. הצוות כתב ספר שמתאר את הציר. מדובר גם על נקודות גישה, נקודות החלפה, תיאור מדויק, ברמות של מדידה, של GPS'ים, של סימון. מעבר לזה, הקמת הלוגיסטיקה, לפזר תחנות בערך בכל 5 קילומטר על פני, למעשה זה 160, אבל זה היה ציר של 80 הלוך ושוב, וגם 80 קילומטר זה לא מעט. מדובר ב-15 תחנות. לאחר מכן הקמת הלוגיסטיקה בתחנות, מדובר על תאורת לילה, על צוותים שיהיו בתחנות וכן הלאה, אספקה שוטפת, תאורת הציר בלילה, 80 קילומטר לעיר בסטיקלטים בלילה, בהחלט לוגיסטיקה קשה. מדובר על כ-150 אנשים ביום האירוע שעבדו, קשר ביניהם, תקשורת וכן הלאה. בהחלט משימה לא פשוטה, אבל אהבנו את המורכבות. בהחלט ראינו שרוב המשתתפים סיימו את האירוע הזה עם חיוך גדול, עם הרבה כיף, ראינו אנשים שמחים, וזה מה שחשוב. באנו פה למעשה לשמח 1,700 איש, אני מניח שזה מה שהצלחנו לעשות. אני בכלל לא משתתפת. לק, תראו את הלק. כל הספורט שמורות לסלון.
בחלוף ידי האירוע הזה, אנחנו נתארגן. קבענו כבר מועד לשנה הבאה, 27 ו-28 לאוקטובר 2011. נבוא בכוחות מחודשים. אני מאמין שנשפר את הדברים שדורשים שיפור. היו לא מעט בכלל דברים שאני הרגשתי שצריך, גם קיבלנו המון חוות דעת, מרצים והערות על דברים שצריכים לשפר. נעשה את המיטב, נשב, נפיק לקחים, נוציא דוח מסודר של דברים שטענו בפנינו שלא היו תקינים. אני משוכנע שבשנה הבאה יהיה אירוע לפחות גדול כמו האירוע הזה, יותר מתוקתק, יותר משופצר, שומרים לחבר'ה צעירים, ואני מזמין את כולכם לבוא וליהנות בחוצה ארץ 2011.